אחת התחנות המעניינות בים סערות זה חפירת בורות. עכשיו, מה הרעיון פה מאחורה? קודם כל, לעבוד מסודר, לתחם, אתם רואים את התיחום של הבור פה, ברור, אפשר לראות אותו כבר, הרוחב צריך להיות רוחב אורך מטר. עכשיו הסיפור השני, אחרי שתכננת, אז איך אתה עובד? האם אתה עובד חכם ובאופן אינטנסיבי? תזכרו שחפירת בורות זה דוגמה לתרגיל שרואים בו הרבה יכולת השקעה. האם אתה משקיע כמו שצריך? ואם אתה עובד חכם, והאם אתה משקיע? תזכרו עוד טיפ מאוד חשוב, שברגע שאתה עובד כל פעם באותה צורה, קחו בחשבון שביום סערות עושים את זה עם עתים, עתי חפירה, שאפשר לחפור יותר טוב. אנחנו מקשים על החניכים, ודורשים מהם לעשות זה בידיים, שזה סיפור אחר לגמרי. אבל הרעיון הוא אותו רעיון, התנועות אותן תנועות. עכשיו, דבר נורא חשוב, אם אתם חופרים בו, תזכרו, ברגע שאתה מתעייף בדרך מסוימת, אתה יכול או להוריד קצב, או לשנות כיוון, לעבוד מכיוון אחר, מדרך אחרת, ואז אתה שומר על האינטנסיביות. לכן חשוב כל פעם לגוון בדרך עבודה, לעבוד פעם ימד ימין, פעם שמאל, פעם שתי ידיים, כל פעם לשנות את הדרכים בשביל בסוף לעשות את הבור הכי טוב שאתה יכול. תרגיל מאוד חשוב, שבו לא צריך סבולת לב רעה, יותר רואים פה את ההשקעה של האנשים וגם איך הם עובדים. אל תזלזלו בשום תרגיל, לא עושים את התרגילים האלה סתם, עושים את זה בשביל לבדוק ולראות אתכם, את היכולות שלכם, גם חשיבה וגם עבודה, שהיא עבודה רוטינית די משעממת, אבל בסופו של דבר מה שעושים בכל היחידות האלה, שתבינו לפני שיוצאים למבצעים, עושים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם מתרגילים. אין דבר כזה לעשות פעם אחת ואופ, עולים למסוק בדרך ליד. מתרגלים עשרות מאות פעמים. חפירת בורות היא דרך לראות האם אתה מסוגל להתמיד בפעולה משעממת, לא מגוונת, ולעשות אותה הכי טוב שאתה יכול.